אתכן בשוליים של האפף. הנה הצצה מצולמת נדירה למה שנחשב היום למערך רפואת העיניים בקהילה הגדול בישראל. אנחנו הבאנו את זה לרמות שלא קיימות בארץ, בשום מקום אחר. כללית במחוז ירושלים אפשרה לצוות החדשות להביא לכם את התיעוד הזה. תסתכל שמאלה. טיפול זה חשוב, אומרים כאן, אבל מטרת העל היא דווקא מניע. יש לנו מומחי על בקרנית, ברשתית, בגלאוקומה, שמאפשרים לנו למנוע הפניית מטופלים לבתי החולים. מערך העיניים בכללית ירושלים מצטיין במיוחד ברפואת ילדים. אתה רואה שמה נעדה עושה? הוא מורכב עם מרפאה מחוזית ו10 מרפאות לוויין נוספות, וכולה ניתן למצוא צוות מיומן ומקצועי ביותר. בנוסף לזה גם עושים טיפולים ייחודיים שלא מבוצעים בקהילה בשום מקום אחר בארץ, כמו למשל הזרקות אבסטין, טיפולי לייזר וניתוחים זעירים. מבחינת ההון האנושי כאן, השירות חשוב לא פחות. אנחנו משתדלים לתת לכל מטופל תחושה שהוא מגיע למשפחה, וכל עזרה אשר הוא מבקש, אם זה תור דחוף, אם זה בירור שגרתי. סבתא רגעי, הילדה אלישבע. באנו בלי תור מעכשיו לעכשיו, ואנחנו מאוד שמחים שמקבלים אותנו למרות שבאנו בלי תור ומבינים את המצב. ועל הדרך מעניקים כאן לא רק רפואת עיניים משובחת, אלא גם את היחס הזה שמשפר לכולם כאן את ההרגשה. כל דבר, אנחנו משתדלים לתת לו את זה בצורה הכי טובה, כמובן מקצועית ושירותית.